וואו, זה עשה לי סחרחורת. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. האמת שהלוק הזה עושה לי חשק לעשות ספורט, אבל זה לא התכנון שלי להיום. למרות שאני כן צריכה לחזור לעשות ספורט, כי אני כל הזמן יושבת על הישבן. רוב העבודה שלי היא בישיבה, כשאני עורכת. אז היום אני בלוק נוח לבית, אבל שגם כזה ייתן לי מוטיבציה. אני שמה לב שאני עובדת הרבה יותר טוב כשאני לא עם בגדי פיג'אמה, ואני דווקא עם בגדים או ספורטיביים או פנסי שמנסי. מי כמוני שירים יד, כאילו שירשום בתגובות. אתם זוכרים שסידרתי את החדר עבודה באחד הוולוגים שלי וכזה התחלתי לתכנן אותו? אני אראה לכם מה המצב שלו עכשיו. כן כן חברים, הפכתי אותו למחסן. גם כאן יש בלגן עם איפה שהאיפור. אני פשוט עייף את כל החבילות למחסן, ואני אראה לכם את הדברים החדשים שהגיעו, שזה כמובן לחדר עבודה. סיימתי לסדר, הוצאתי מכאן את כל החבילות שלא קשורות לחדר העבודה, מה שמזכיר לי שזה הולך למחזור, כל זה גם הולך למחזור, כל חבילה, שקית, כל דבר שאפשר למחזר ומגיע אליי, אז אני וניקיטה ישר ממחזרים. אל תזרקו לפח בבקשה. אז מי שבאמת צופה בכל הוולוגים של העיצוב בית, אז כמו שראיתם לוקח לי הרבה זמן לעצב את החדר עבודה, עדיין לא התחלתי אפילו, והאמת שפשוט חיכיתי שיגיעו כל הדברים שאני רוצה לחדר עבודה. אני רוצה שיהיה לי הכל מול העיניים ואז אני אדע איך לעצב את זה. תחשבו על זה שעברנו לגור כאן ביולי? אני אשים לכם את כל הפלייליסטים עם כל הוולוגים של המעבר דירה, עיצוב דירה. אם אתם רוצים לראות את האנבוקסינג הקודם שעשיתי לדברים שהגיעו לחדר עבודה, אני אשים לכם גם. ואני סופר מתרגשת כי לחלק מהדברים לקח לי הרבה זמן עד שבחרתי. אני בן אדם לא החלטתי, מאוד קשה לי לבחור. בעיקרון יש כאן הכל, זה אומר שאחרי הוולוג הזה אני כבר סוף סוף יכולה להתחיל לעצב את החדר עבודה שאני כל כך מתרגשת. מה שכן חסר דבר אחד, וזה בעצם הכיסא שאני אשב עליו, אבל הוא בדרך. ועכשיו בואו אני אראה לכם מה יש לי כאן. הסלסלה היפה הזאת שאני יכולה לשלב אותה איפשהו בחדר עבודה, אפשר בכל מקום תכלס. אז כמובן שאני רוצה שיהיה ריח טוב בחדר עבודה. אני אוהבת להשתמש במפיצי ריח. זה של נולה לולה, יש לזה ריח ממש טוב. Thank you next. עברנו לדבר השביר. אז אני כל הזמן חופרת על זה שאני חולה על נרות, אני פשוט כל כך אוהבת להדליק אותם. זה עושה ריח טוב, זה נותן אווירה כזאת מרגיעה. אני בעיקר אוהבת לקשט עם נרות. אך, תיזהרי מיכל. נרות זה אקססורי ממש טוב לעיצוב. יש לי כאן כמה נרות מאתר פקטורי קנדלס. וואו! זה נראה כמו קן ציפורים. וואי, זה ריח טוב, אני מריחה את זה. וואי, אני חושבת שאפילו לא צריך להדליק את זה מרוב שהריח חזק. הריח הזה ממש מזכיר לי את סבתא שלי, זיכרונה לברכה, בקטע ממש טוב. זה הנר הראשון, העיצוב מהמם, וזה made in Israel, זאת אומרת שזה כחול לבן. לכו לתמוך בעסקים ישראלים. הנר הבא, היא מלא שאני לא אשבור. אומייגאד! הנר הזה הוא שקוף, ויש לכם כאן 1, 2, 3 שאפשר להדליק. איך אני אוהבת שיש כאן מלא פספסים. רגע, תנו לי שנייה, אתם יודעים שאני אוהבת את זה. וואו, הנר הזה הוא פשוט כל כך בוהו, אני חושבת שזה הנר שהכי אהבתי. הוא מזכיר לי קצת קד כזה בצורה שלו. הנר האחרון, בואו ונדליק ביחד נר. Light the candle with me. אני אפסיק לשיר, לא יודעת למה כל הנרות האלה הזכירו לי את השיר הזה. ממש אהבתי את העיצוב והצבע שלו. יש לו ריח טעים, בא לי לאכול את זה אבל אני לא אוכל את זה. אז אוקיי, נקסט. החבילה הבאה זה מאתר שקוראים לו שעות, שזה אתר שיש בו מלא מלא אקססוריז לבית. אז בחרתי כאן מלא דברים יפים. יש להם מלא דברים בסגנון בוהו, שכמו שאתם יודעים אני מאוד אוהבת את זה. אז בנוסף לשולחן הגדול של החדר עבודה שלי,
רציתי גם שולחן עבודה כזה קטן, שיהיה יותר ליופי. האמת נראה לי זה יותר יכול להתאים לסלון. נראה לי בסוף האנבוקסינג הזה זה רהיטים לבית באופן כללי. זה ממש קל לבנות את זה. יש שלוש רגליים, אז זה מעץ, והנה המשטח שלנו. אנחנו לא צריכות בנים, אנחנו יכולות לבד. בובה בניי, מצליח לתקן. בובה בניי. כן, כן, כן. זה פיס אוף קייק. סיימתי. זה יכול להיות גם כיסא. אבל לא, זה יותר כאילו שולחן. זה יכול להיות מה זה יפה אם אני אשים את הנרות למעלה. יואו, נכון? אם יש לכם רעיונות איפה לשים כל פריט בבית, אתם כבר יודעים איך הבית שלי נראה, תכתבו לי בכיף. אני לגמרי משתמשת בטיפים שלכם. כמו תמיד, אני אשים לכם קישורים לכל הפריטים שאני מראה לכם כאן בתיבת מידע. החבילה השנייה משעות זה הצלחתי. אז זה לחדר מקלחת. סלסלה קטנה עם אגבות לפנים, שרשום על זה את השם של המותג, שעות. זה יכול להיות ממש חמוד כשיגיעו אורחים. הפריט הבא, יואו, כשראיתי את זה באתר, אמרתי, זה פשוט כל כך מיוחד. אז זה בעצם מראה סייקל, שזה פשוט יושב ככה. פשוט שמים אותה ליופי, וזה ממש מוסיף בעיניי. הפריט הבא, כל כך יפה. הללויה. וואי, זה הרבה יותר יפה במציאות. זה בעצם אגרטל, פייס כזה, כאילו יש כאן פנים. זה פשוט נראה ממש אלגנטי, ואמרתי, מיכל, את לא משאירה את זה ריק. יש כאן צרור גבעולי רון טבעי. זה השם של זה? וואי, זה נעים, אבל אני לא אגע יותר מדי כדי שזה לא יתפורר לי. זה פשוט כל כך מתאים ביחד, אני חושבת שאני אקצר את זה טיפה. או שאני לא אקצר, מה אתם אומרים, לקצר או לא? והפריט האחרון מהם, זה בעצם מדף לבן, שאני יכולה בעצם לתלות אותו על הקיר ולשים כאן כל מיני דברים, וזה מגיע עם ברגים ודבק. הדבר הבא, האמת שקיבלתי את זה ביום האישה שהיה, סמסונג הביאו לי את זה בגלל שאני שגרירה שלהם ורשמו לי פה ברכה ממש חמודה. מיכל יקרה, משפחת סמסונג רוצים לאחל לך יום האישה שמח. תמשיכי להוות השראה עבור המוני נשים שם בחוץ. את חזקה, עוצמתית ולא מתפשרת כי את פשוט כך. אומייגאד, תודה רבה. ואני רוצה להגיד לכל הנשים שצופות בוולוגים שלי שאתן אותו דבר, אתן השראה, אתן חזקות, אתן יכולות, ו-you go girl. כשראיתי את זה, אמרתי, טוב, אני חייבת לשמור את זה לעיצוב חדר עבודה. יש לנו כאן סבון, אבני כבר לא למאכל, אז מה כן עושים איתן? זה אמיתי! ציץ קטן וחמוד, איזה יפה זה! וואי, זה מזכיר לי צמר גפן. בפנים יש נר! מגבת קטנה לפנים, וואו, כמה מגבות יש. יואו, זה כזה חמוד, זה ממש בוהו כזה. זה נראה לי סוג של לופה כזאת. כאן גם פרחים כאלה, אני חושבת שאני אוסיף אותם כאן. זה ממש יפה ביחד. אומייגאד! יואו, לדי! איזה מגניב, אני יכולה גם לשים את זה ברקע. תכלס, אני יכולה גם להשתמש בסלסלת עץ הזאת? לא, לא, תקשיבו שהבלגן שעשיתי כאן פשוט לא חוקי. מה זה? אוקיי, אז הגענו לרהיטים הגדולים והאחרונים באנבוקסינג הזה. אז מאתר שומרת הזורע, זה אתר שיש בו באמת כל מיני רהיטים לבית ודברי נוי. אז יש לי כאן זוג שולחנות, זה מסדרת הגלקסיה שלהם, ואני לקחתי את דגם נפטון. אפשר להפריד את זה, זה לא חייב להיות ביחד. האמת שאני ממש אוהבת את זה ככה, כמו שזה באתר, זה מהמם. ניקיטה חשב אולי לשים את השולחנות באזור הזה. זה ממש יכול להוסיף, כי כמו שאתם רואים זה קיר ריק. אומייגאד! יואו! על השולחנות אפשר לשים כל מיני דברי נוי, קישוטים וזה, ומעל צריך לשים תמונה. זה יכול להיראות ממש טוב. וסוף סוף כל החלק הזה ייראה חי. את הדבר האחרון באנבוקסינג זה הרהיט הכי גדול שהולך להיות לי בחדר עבודה, והכי הכרחי, כי בלעדיו איך אני אעבוד? אני אתן לכם 3 שניות לנחש בתגובות, בלי לרמות. 3, 2, מיכל. 1, צדקתם! שולחן עבודה, או שלא אמרתם את זה, לא יודעת. אמרתי, עד שאין לי שולחן עבודה, אני לא מתחילה לעצב, כי בעיניי זה הכי קריטי, כי אני חייבת, אתם יודעים, לערוך, לצלם עניינים. אז גם השולחן הזה מהאתר של שומרת הזורע, אז הלכתי על שולחן עבודה שהוא לבן, וגם עץ.
יש כאן שתי מגירות, שאני אוכל לשים כאן את כל הדברים החשובים באמת. כאן כזה מקום לרגליים. על השולחן יש לנו את הספרייה, שזה דגם פרינסטון. אז יש כאן שלושה מדפים שאני יכולה לקשט אותם. ותכלס גם למעלה כאן אני רואה שיש מלא מקום לשים דברים. אגב, זה בכלל לא מגיע ביחד, זה בא בנפרד, אני יכולה להוריד את הספרייה. למרות שגם ככה זה יפה. מה יותר יפה, ככה? בלי הספרייה? או עם הספרייה. אני חושבת שזה הדבר שאני הכי אוהבת בכל החדר עבודה. אני צריכה להתייעץ איתכם. אני מתלבטת באיזה קיר 1, 2 או 3 לשים את השולחן. בהזדמנות זאת אני רוצה להגיד תודה רבה על הפריטים המהממים. בואו נתחיל לסדר. סיימתי! או, שלום לך, מי אתה? היי. האמת שאני וניקיטה מלא זמן לא הזמנו. שלא תחשבו שאנחנו כל הזמן מזמינים, כי אנחנו כבר לא בשלב הזה. אנחנו כל ערב מכינים לעצמנו אוכל, והפעם ניקיטה אחרי מיליון שנה אמר לי, בואי נזמין מקדונלדס. אנחנו תמיד לוקחים אותו לבר. בדרך כלל, כן. אבל לקחנו... מיקרויאל. ואנחנו רואים משפחה מודרנית, כמובן איזה צפויים אנחנו. מה הדבר הראשון שאכלתם היום בבוקר? אני תנחש. הרי צפוי. ביצתיים. ברור. שובע! כן. מה עכשיו? פינת הדבר הטוב. יפה! הפעם של נמרוד כהן. הדבר הטוב שקרה לי זה שיצאתי מהארון בפני ההורים. איך אני שמחה בשבילך, באמת אני כל כך גאה בך, שנינו. מזל טוב. נעשה עכשיו החלפות במשקפיים, לראות איך כל אחד נראה עם המשקפיים של השני. וואו, אני רואה הרבה יותר גרוע ממך. איך זה נראה עליי? זה נראה עליי טוב? נראה לי עליך זה נראה הרבה יותר טוב. כן, כן. כן, זה לא מתאים לי. אני נראית ככה כמו הארי פוטר. קצת, כן. המספר שלי ממש כאילו גבוה. אני לא רוצה להסתכל, זה כואב לי בעיניים. כן, אל תפקח עיניים. וואי, האמת שזה גם זה יפה עליך. הכל מתאים לך, זה לא פייר. טוב, בוא נחליף. נוצרת מושלם. יו, לחלט לך שוב משקפיים. אני נקל לך. אתם מהסרטון הזה. אם ככה, תעשו לייק, תפרגינו בהרשמה לערוץ של מיכל או שלי גם. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו משקפיים מנומרים. ואל תשכחו... לחייך. יפה, ביי! ביי ביי!